היום אני מרגישה הרבה יותר טוב, כי אני, קודם כל, התמדתי עם כדור שמאוד התנגדתי אליו, אז התמדתי לקחת אותו. מצאתי לי, אני מאוד יודעת לזהות כבר שמגיע הגל של הדיכאון, אני מזהה את זה, ואני יודעת שזה גם יחלוף. זאת אומרת, זה לא משהו שישאר לתמיד. זה מאוד מאוד מפחיד שזה קורה, אבל, ולמדתי גם איך לפעול, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. אני למשל נעזרת בקו שבארץ קוראים לו ערן, אבל זה קו שבעצם, שמתנדבים, שהוא פועל 24/7 ואפשר להתקשר כמה שרוצים, וברגע שאני מרגישה שיש לי התקף של חרדה כזה שתוקף אותי מאיזושהי סיבה, כי יש המון התמודדויות בחיים ובעיקר במקומות עבודה, אני פשוט לוקחת את הטלפון, מרימה אליהם, לא האמנתי בכדור בכלל, הכדור הפסיכיאטרי שניתן לי, אבל אני חושבת שכן, שלוקחים אותם לאורך זמן, כן להאמין, ועובדה שאני מרגישה שיפור, אז כנראה זה כן עובד, כנראה עוזר. ולא להוסיף עוד כדורים או כימי, אלא למצוא את הנקודות, או ללכת להליכה, למצוא את המקומות החלופיים, כדי למלא את המצברים, ולא דווקא התרופות. זה דווקא, ואמרו לי לעלות מינון, ואני בינתיים עוד לא, אני מנסה שלא לעלות, כאילו, כי אני... היה לי קשה לקום לבשל, רציתי לנוח, אבל היה לי נורא נעים, ועשיתי את כל וממש כתבתי לי סדר יום, ועמדתי בו עם כל המשימות של הבית, ונהניתי כאילו כמו פעם. כי אני הייתי עבודה, אני ממש הייתי עבודה, וככה היית ממש גלגל הצלה בשבילי, זה היה ברמות של, אוי, מישהו שם נמצא, היה לי מאוד נעים שכל יום ראשון, שזה הסוף שבוע, שלפני שהיה את החבר, את הבחור, אז הבדידות הזאת כל כך עצומה, ואני יודעת שנחמה תהיה שם, היא לא תעזוב אותי, אני לא אהיה לבד. זה מאוד, וזה נורא נעים גם לשתף את ההצלחות. כל זאת את מוצאת את הזמן הזה בשבילי, והוא מאוד, מאוד נעים לי, מאוד מאוד עוזר לי. ותודה רבה. כן, עזרת לי הרבה מאוד. בדיכאון הזה כולם בורחים. את נשארת לבד, כי הם לא יכולים להכיל את המצב. וממש באיזשהו שלב הרגשתי שרק נחמה שם נמצא, ואני ממש מדברת לך עם דמעות, זה מלא לי דמעות, אבל הרגשתי שאת היחידה שמכילה אותי, וזה מדהים, את עושה מצווה נורא גדולה, כי אין לי פה, לא הפסיכולוגית, ולא טיפול, ולא ידעתי איזה תרופות, והתרופות נראו לי לא בסדר, הפסיכיאטריה, והדבר היחידי שהיה שם זה היית את, כאילו, אז ממש הרגשתי שכולם עוזבים אותי, אין להם סבלות, ברמה שאני מתקשרת, אנשים מתעלמים, הם לא רוצים לדבר איתי כי אני מתישה. זה נורא כיף, זה כמו ככה גם קצת חברה טובה כזאת שמחזקת, וגם כל פעם שאת אומרת, אני אוהבת אותך, זה כל כך היה לי נעים, כי היה לי לפעמים תחושות, שאין לי אף אחד שאוהב אותי, שאני לא, פתאום שאומרת, נירה, אני אוהבת אותך, בחיבוק, ואיזה כיף, לפחות נחמה, נתנת לי נחמה, היא אוהבת אותי, זה מילה לי המון, כאילו, כוח, ככה, להמשיך את השבוע. ויותר מזה, אני עושה הליכה, ואני אומרת, אני בחיים, אני חיה, יותר מזה לא צריך, כאילו, אני רואה את הציפורים, אני מרגישה את האוויר, איזה כיף זה לחיות.